שלום, שוות ראש הישיבה והרבנים. אני רוצה לומר לכם איזשהו שיעור שנתתי השבוע, אבל לפעמים רק אחרי שאתה נותן את השיעור, פתאום אתה מבין אותו. קורה. בטח אם היה בפורים. כן, בדיוק. אתה רק, פתאום, רק אחרי, וואו, איך לא שמתי לב? עיקר חסר מן הספר. קורה, לא? כשתהיו רבנים, תתכוננו, זה יקרה לכם. קיצור, מה הנושא? זה הפלא היותר גדול, זה נושא שאני הרבה חושב עליו, וזה הרבה מעסיק אותי, וזה... בטח אולי שמעתם ממני פעם ופה, פעם ופעמיים על זה. אני אגיד לכם, החידוש הוא מאוד... אחד הנושאים שמעסיקים אותי תדיר, זה נושא השמחה בתורה. איפה כתוב בתורה, איפה כתוב בנביאים, איפה כתוב בכתובים. ואחד הדברים שממש מרתק, זה נושא השמחה הגדולה, שמופיע 8 פעמים בכל התנ"ך כולו, ופעם אחת שמחה גדולה מאוד. אז צריך לזכור קודם כל, השמחה הגדולה מופיעה, אנחנו עכשיו לפני פסח, מופיעה אצל חזקיהו. לפני פסח כתוב שהם שמחו שמחה גדולה, כתוב זה פעמיים, בתוך 8/4 מהפעמים אצל חזקיהו בפסח. אחרי, הם במבחינה רוחנית, לא כל כך היו מדרגה טובה, והפסח הזה היה בעייתי. למה בעייתי? חכמינו אמרו שחזקיהו עיבר ניסן וניסן ולא הודו לו. זאת אומרת, היה פה, בוא נאמר, היה יכול מישהו לבוא לגבי שיחה חביב, וזה בכלל לא פסח, אתה התבלבלת, זה חודש אחר בכלל. קיצור, והם בשמחה גדולה, וכתוב שמה שהכהנים והלוויים בירכו את העם, והתפילה שם נשמעה, למעון קודשו על השמיים. קיצור, כנראה שהשמחה הגדולה אותי פתחה שערים, שערי שמיים. אז לא רק דמעות פותחות שערים, אלא גם שמחה גדולה פותחת שערים. זה החידוש הראשון הכי חשוב. אבל החידוש שאני התחדש לי, הרב, זה העובדה שזו הייתה התקופה הכי מבורסת בעם ישראל. לא, זו התקופה שבה עשרת השבטים גולים, סנחריב, מלך אשור, עט על ישראל עם ציפורניים מעוקלות, מרועלות, פוגע ופוצע בעם ישראל. עם ישראל ממש לא, באחד האירועים המרסקים הגדולים ביותר שקרו לו, אולי הגדול ביותר, לקראת חורבן בית ראשון. אז אני הייתי מצפה שהם יהיו לא בעצב, אלא בעצב גדול, בעצב גדול מאוד. בדיכאון גדול, בדיכאון גדול מאוד, לא יודע מה. אז כאילו, זה התקופה לשמוח? הם אחרי תקופת החז, שסגר את כל בתי הכנסת וכל בתי מדרש בישראל. עכשיו, חזקיהו יודע שהוא אירוע זמני. הוא יודע שהבנים שלו לא ימשיכו אותו, ימשיכו את סבא שלהם, את החז, מנשה. הוא מודע לזה, הוא לא רוצה, בגלל זה לא רוצה להתחתן. הוא מבין את ה... רוח הנושבת בעם ישראל, ואת הרוח הנושבת בעולם. הוא קולץ את התמונה, הוא לא עיוור. מה יש לך לשמוח? הסיפור השני היותר מדהים פה, זה לא קרה, לא היה זה קריעת ים סוף, לא ירד האש מן השמיים, לא היה מתן תורה, לא היה עשרת המכות, לא ירד מן, לא ירד צלב, לא היה שום נס. שום נס. שום דבר אל-טבעי לא היה שם. הכל תהליך של התבוננות פנימית בעם ישראל, לא רק שלו. זאת אומרת, בהתחלה זה הוא. הוא מתחיל את התהליך, העם בהתחלה מגלגלים על השליחים שלו, צוחקים עליהם, מלעגים עליהם, אבל לאט לאט העם נסחף ובסוף מגיע והם עושים פסח, ולא מספיק להם 7 ימים, הם עושים עוד 7 ימים פסח. והם שמחים שמחה גדולה, וממש נפתחים להם השמיים. מה שהדהים אותי, שגם פה וגם באירועים הבאים, שאנחנו תכף נזכיר אותם, כך היה.
כל המקרים שמוזכרת שמחה גדולה או שמחה גדולה מאוד, בתקופה של שום נס וכל הסיבות להיות בדיכאון. זה האירוע הראשון, שכל אחד קולט אותו, לא צריך לתאר לכם את התמונה של את המצב. זה האירוע הראשון. האירוע השני שהוא ממש דומה, כן? זה האירוע בימי נחמיה. נחמיה הם נמצאים, זה היה פסח, פה מדובר על סוכות. הם כל כך בדיכאון שמתחילים את כל האירוע שם, של חנוכת הבית בסיבות לקרוע. הרי כל האירוע של נחמיה הוא מתרחש בפחות משנה. כל ספר נחמיה פחות משנה. מה פחות משנה? הוא מתחיל בכסלב שמודיעים לו שירופליים חרבה ושערי מפורצים וחומותי השרופות. בניסן הוא מצליח לשכנע את המלך שישחרר אותו והוא שולח אותו לירושלים. הוא מגיע לירושלים ותחילת חודש אב הם מתחילים לבנות את חומות ירושלים ואז 52 יום בדיוק הסנדלת החורני, טוביה המוני, גשם ערבי, מציקים לו, הם נועדיה הנביאה מנסה לרפות את ידיו, כל מיני צדיקים מנסים לרפות את ידיו, בקיצור כל הסיבות, ובעם ישראל יש ויכוחים, עניים, עשירים, מחלוקת, קפלן, הפגנות, בושה וזה. והוא מצליח לרתום את העם, להקים את החומה ב-52 יום. זה מסתיים בקפאי אלול, בראש השנה הם מתכנסים לתוך חומות ירושלים, אבל הם בוכים, הם מודעים למצב הרוחני העגום שלהם. ואז נחמיה ועזרא ונחמיה מצליחים לגרום לעם להתבונן ולשמוח. שוב לא קורה שום נס, לא יורדת אש מן השמיים, שום נס, להפך, חכמים ומדגישים. הניסים האל-טבעיים שהיו בבית ראשון לא קורים בבית שני. פשוט לא קורים. לא קורים בבית שני. אבל הם מצליחים להגיע באותו ראש השנה לשמחה גדולה, ובסוכות אחרי זה לשמחה גדולה מאוד. שוב, המצב הוא על הפנים. שום נס לא קורה, רק התבוננות. הם מצליחים להגיע לשמחה גדולה מאוד בסוכות. והאירוע השלישי, אולי הוא האירוע הראשון, זה הראשון בעולם שמחדש את המושג שנקרא שמחה גדולה. מי זה הראשון שאצלו עליהם ראה מילה שמחה גדולה? דוד. דוד הוא האדם הראשון שמזכיר את המושג הזה, עלי אדמות. שמחה גדולה. ודוד המלך, הוא אוסף כסף, תורם לבית המקדש, והוא מגיע לשמחה גדולה. העם רואה אותו בשמחה גדולה. למה הוא בשמחה גדולה? כשהוא רואה שהעם גם נסחף ומתנדב להקמת המקדש, לא רק הוא, ואז גם העם נסחף בשמחה גדולה. עכשיו, דוד המלך, כל החיים שלו היו מכאובות וקושי. ממש. אבי ואמי עזבוני. האחים שלו לגלגים עליו. חמיב יורד עליו. רודף אותו, רוצה להרוג אותו. זורק עליו תחנית. חמיב! אין לו לאיפה לברוח, לאיפה הוא הולך? לפלישתים. אחיש מלך גת. הולך לאחיש מלך גת. אחיש מקבל אותו. איזה מצב? על הפנים לגמרי. ואז באים הפלישתים, אומרים לאחיש, שמע, לא מתאים שהיהודי הזה יהיה בינינו. ואחיש מגרש אותו. אחיש נקרא אחיש הוא מלך פלישתים, לכן קוראים לו אבי מלך. יש פסוק בתהילים, רש"י מסביר זה הכוונה לאחיש, בשנתו יתמו לפני אבי מלך והגרשו ואילך. אז איך הוא צריך להיות עכשיו? אלוקים הבטיח לו מלך, והוא פחות מסמרטוט.
הכי מגורש עלי אדמות. אין יותר בקנטי ממנו. השבחה הכי פשוטה בישראל, יותר, יש לה מעמד יותר ממנו. מכל מקום הוא מגורש. הוא מגורש מאבי מלך מלך פלישתים, אחי איש מלך גת, מגיע לבית, הבית שלו שרוף. איפה אשתו? נשבטה בידי המלאכים. איפה ילדים? אינם. מה עכשיו צריך לעשות? להרים אבן לזרוק למעלה? זה לא יפגע. נגיד, יש אלוקים השם בקרבנו עם עין? מה לעשות? אומר דוד, אברכה את השם בכל עת תמיד תהילתו בפי. בהשם תתעלה נפשי, ישמעו הנביאים וישמחו. אתם רוצים, תלמדו, זה הדרך. גדלו לאדוני איתי ונורא משהו מאחדיו. זה מה שאתה אומר. במקום הכי בסה. עכשיו שום נס לא היה לו. לא היה שום נס, לא נקרא עם סוף, שום דבר. מה קורה? העם מתחזק. הוא שמח שמחה גדולה פעמיים. בתוך 8 פעמים, 6 כבר תיארתי לכם עכשיו. שזה יש להם קו אחד מאפיין. שום נס. לא מצב אידיאלי. אבל הם מצליחים לשמוח שמחה גדולה, שמביאה אותם למדרגות רוחניות מאוד גבוהות. הרב יש להם תוספת. קודם כל, אני אגיד שני דברים. דבר אחד, אם אפשר, שכל מה שהרב מתאר פה על השמחה הגדולה שבימי חזקיהו, זה דבר שבספר מלכים אין לו זכר בכלל. זאת אומרת, אם מסתכלים על המצב, יש שתי מבטים. מלכים ודברי הימים. כל מה שהרב דיבר, התיאור הזה של פסח בירושלים וזה, זה תיאור של מה שעולה, זה מה שקורה בתוך ה... שיקור לגבי, מה שקורה בתוך העולמות הפנימיים של המלך, ולא בצורה, נגיד, הממלכתית הפוליטית, המדינית. כי בספר מלכים, דווקא חזקיהו מוזכר כדבר, כתופעה פחות, כאילו, יותר קשה. כמו שהרב תיאר את הצד היותר קשה. זאת אומרת, בעצם יש פה שני, יש פה גם אפשרות, כאילו, ששני מבטים על המצב. זה דבר אחד. דבר שני, גם בזמן חזקיהו, זה לא שכל העם היה שם וכולם גיבו לזה בשמחה וצהלה. הרבה אנשים משחקו דווקא על חזקיהו, על כל המהלך שלו, כמו שחב אמר, על העיבור של ניסן ושהנתמה, ושמי אמר שבכלל זה שייך וזה וזה. ואשר, זבולון, מנשה, כאילו היו שבטים שבאמת הלכו על זה וכל הכבוד, ואיתם זה הגיע. זאת אומרת, זה לא היה בהכרח כולם היו בתוך הסיפור. אבל כן, שוב, בפנים קרה דבר כזה, וזה נשאר לדורות. דבר שלישי, אבל יותר חשוב, אני חושב כאילו שגם אצל חזקיהו, וגם אצל נחמיה, וגם אצל דוד המלך, השמחה הייתה קשורה בזה שהעם התרכז סביב לבית מקדש. זאת אומרת, כשכולנו התרכזנו מסביב ללב שלנו, וטיהרנו אותו, ובאנו אליו, וחידשנו, ובימי שלמה, לא היה כזה פסח, וחזרנו להקים את ירושלים, משהו שקורה שמה, הוא מביא לעם ישראל את הנקודה האחת שלו, החשובה שלו, את הכבוד שלו, את השמחה הגדולה, את השראת שכינה הזאת של בית המקדש. זה מתכתב עם העובדה שבתורה, רוב הפעמים שכתוב במילה שמחה, היא סביב בית מקדש. ממש בדוק. תסתכלו, תראו, הרוב ספר דברים והרוב סביב בית מקדש. זה ממש מדהים, זאת אומרת, זה משלים את מה שהרב אייל אומר. אבל יש פעם אחת שכתוב שמחה גדולה גם בספר מלכים. זה כתוב בהמלכת שלמה. זה הפעם השביעית, אמרנו, אני חושב שהזכרנו, השביעית זה שממליכים את שלמה. כתוב שממליכים אותו בשמחה גדולה ותיבקע הארץ לכולם. שמחה גדולה. מה ששם מאוד צורם לי, בכל אופן זה מאוד צרם, שבחנוכת המקדש, זה לא כתוב, היית מצפה, אם ותיבקע הארץ לכולם כשממליכים את שלמה, אז איך, מה היה צריך להיות כשחונכים בית המקדש?
הצחה הארץ להיבקע כמה וכמה פעמים, לא? לא, ממש לא. זה לא קורה. ולא לחנם חכמנו אמרו שהיה להם ביקורת על שלמה המלך, שכששלמה המלך בא מה? לפתוח את השערים, אז השערים אומרים לו, הוא אמר, פתחו שערים ויבוא מלך הכבוד. מה, אתה מלך הכבוד? ורוצים לרדוף אחריו ולבלוע אותו. מה, מה פתאום? לא אני. שם צבאות הוא מלך הכבוד צלע. אין לדמיין לנו שאתה. מה, הם כאלה טיפשים? השערים. הם כנראה לא טיפשים. הם ממש כנראה לא טיפשים. הם, נכון שאתה אומר שהשם הוא מלך הצבאות ומלך הכבוד צלע, אבל מהאירוע נראה שאתה מלך הכבוד. מה? השם ישמור. השם ישמור. כמעט, אני לא יודע, אתם יכולים לתאר לעצמכם את הציור איך זה קורה? תעשו מזה, אני יודע, סרט הילדים, כן? כל הבמה של שלמה, בחנוכת המקדש, זה ממש של תפילה. תפילה הכי ארוכה שמובאת בתנ"ך, זו תפילה שלו שם. תפילה של שלמה. והכי גרוע, מי כתב את שיר השירים, שאני פעם חשבתי, אם אני הייתי מתכנן לכתוב את שיר השירים, הייתי אומר, זה הכי מתאים לירמיהו. הרי מה זה שיר השירים? שיר השירים זה שיר של ריחוק של הדוד מהרעיה, לא מצליחים להיפגש, כל שיר השירים לא מצליחים להיפגש. כל מיני תקלות, פה, טוב, היא, הוא, לא, נו, אז זה הכי מתאים לירמיהו לכתוב, לא? מחומן. שלמה כותב את השיר הזה. שלמה שהיה הכי קרוב. אבל זו הייתה ההפעה של הנקודה הזאת של השמחה הגדולה. הפעם השמינית שכתוב שמחה גדולה, זה המקום הכי... הרב יאללה אמר שקשור לבית המקדש, אז אני חושב שזה הכי קשור לבית המקדש. הסיפור של יונה. יונה, אנחנו קוראים את זה ביום כיפור את יונה, באמת צריך לקרוא את זה בבכי. יונה נשלח להחזיר בתשובה את נינווה עיר הבירה של אשור. אשור האימפריה העולמית. יונה לא רוצה, יש לו הסברים טובים מאוד, למה לא? הוא חסיד של עם ישראל, קנאי לעם ישראל. יש לו, אומר לו, חביבי, לא אתה מלט העניינים, אני מלט העניינים. נכון? ומכריח אותו, הוא הולך לנינווה ומחזיר אותה בתשובה, וקורה הרבה יותר מהר מה שהוא חושב. והמלך שותף, המלך אומר, יונה צודק, תעשו מה שצריך לעשות. ויונה לא זורם במהלך. עצוב. מה? עצוב מאוד מזה. עצוב מאוד מזה. הוא פשוט בוכה, שואל את נפשו למות. זה הביטוי, נורא מהיום. זה התגובה שלך? שואל את נפשו למות, ואז צומח לו הקיקיון, והוא שמח עליו שמחה גדולה. קיקיון זה הדבר הכי מטופש, אפסי, חסר משמעות, מבין לילה היה ומבין לילה עבד. אבל לכאורה, מה שקרה פה, כאילו בפנים, יונה היה צריך לשמוח שמחה גדולה, כי הנה עכשיו בית מקדש מיישם את תפקידו, ונערו אליו כל הגויים. הגויים מבינים שכל אלוהי העמים אלילים, והשם שמיים עשה, הם מבינים, הנה זה קורה. הנה בית מקדש מיישם את תפקידו. היה צריך כעת יונה, ללכת למלך, גדול מלך, אתה איתי? אתה שמח? אתה מוציא אורו? מה אני לך מה לעשות? תוציא מתקציב המדינה כך וכך אחוזים מהתקציב. נגיד 20%, בוא נקים ישיבות, ישיבות הסדר, מכינות, מדרשות, עמודי תורה, בתי דין, בוא נעשה פה סדר. כדי שלתורה הזאת תהיה, לתשובה הזאת תהיה כלים. הוא לא עושה את זה, הוא בוכה לו, שואל את נפשו למות. התוצאה היא 10 השבטים גולים אחרי כמה שנים. שם זה שמחה גדולה מותמרת. במקום שהיא תהיה על הדבר האמיתי, שזה בית מקדש, שהוא בורח מהדבר האמיתי, היא הולכת להבל, ליין, לסמים, לפריצות, לשמחה של המן. שמחה הפוכה. זאת אומרת, הכוח הזה קיים במקום הנכון, אבל המחשבה העקומה של יונה מביאה אותו, הוא בא לידי ביטוי בצורה הכי
אכיל לא כי... לא, כי, לא על דבר קיים, על דבר הכי זמני שיש, שהנביא אומר, בין לילה היה או בין לילה עבד. כמו התשובה של נינווה. שהיא כזאת בגלל שיונה לא מגיב נכון. נחזור עניינו עכשיו. הביטוי שמחה גדולה שאנחנו מדברים עליו כל הזמן, זה ביטוי שכמו שהרב יאל אומר, קשור לבית המקדש, לא קשור לשום נס חיצוני שקורה להם, שום דבר. קשור להתעוררות פנימית, ובדרך כלל זה מגיע במצב ביש. ביש חיצונית, אבל לא ביש פנימית. ומתוך המציאות השמחה הגדולה שהם חווים, או השמחה הגדולה מאוד שהם חווים, הם מצליחים להגיע לעניין הבית הראשון, עניין הבית השני, הם מצליחים להגיע לשיאים גדולים, מפתחים עם השמיים, שזה ביטוי בית מקדש. מה זה מפתחים עם השמיים? הגמרא אומרת, מיום שנחרב את המקדש, מחיצה של ברזל נפסקת בין ישראל לאביהם של השמיים. מה בית מקדש עושה? הוא פותח את המחיצה המפסקת בין ישראל לאביהם של השמיים. סקוטו בענן לך מעבור תפילה. גם כי אזעק ואשבע, סתם תפילתי. וחזקיהו מצליח לשחרר את הסתימה הזאת. הסתימה שהייתה אטומה בימי אחז, שהוא חילל בית מקדש וגרם מה שגרם, וגרם מציאות שבה תפילות לא נשמעות. והוא בצרות, והיו נתונים למשיסה בידי האויבים, וזה. שמה, כן. היו נתונים לצרות ומשיסה בידי האויבים, בגלל המציאות הזאת. ניתקת ממקור החיים, משפע החיים, מהמקום שבו ציווה השם את הברכה החיים עד העולם. מטבעם של דברים, אחז סובל. המציאות היא קשה. בא חזקיהו ומשחרר את המחיצה הזאת ומסיר אותה ונפתחים השמיים והתפילות של עם ישראל נשמעות. נו, אז קדימה. זה סיבה לשמחה, סיבה למסיבה. אבל שם גם כן זה לא כל כך החזיק. זה החזיק כל ימי חזקיהו, וזה הרבה זמן, כן? אבל אחר כך מגיע מנשה, וזה התרסקות. התרסקות, שגם בבן אדם למקום וגם באדם לחברו, באותה רמה של, כתוב, מילא את ירופלים בדמים, שזה פשוט לא נתפס, אנחנו לא מבינים את זה. הוא השאיר שזה כל כך חזק, שגם בימי יויקים וצדקיהו, גם אז כבר מזכירים את חטאות מנשה. זאת אומרת, זה לא נמחה. אפשר למחות, אבל זה לא נמחה. זאת אומרת, גם שהיה יושיהו שיחזיר את ישראל בתשובה, זה היה תשובה, אני יודע מה, אווירת תשובה. זה דחה את הקץ, זה לא... דחה את הקץ. הקלקולים שהיו לי, נוצרו על ידי מנשה, 55 שנה, הם כל כך הושרשו בעם ישראל, שהיה קשה לעקור אותם, ובסוף נחרב הבית, מהסיפור של מנשה. אז זה אולי אירוע הבלחה של אור, במצב מאוד לא פשוט, של חורבן. אבל, כן. אפשר לשאול משהו? כן, כן, חכה. אנחנו עכשיו לומדים בישיבה סוגיה בסוף פרק ראשון בכתובות, שנאמר בה כל קבוע כמחצה על מחצה דמי. זאת אומרת, אם יש דבר אחד קבוע, אז הוא לא בטל ברוב. אפילו שהוא מיעוט, הוא לא בטל ברוב, כי הוא קבוע. עכשיו... 10 חנויות. 10 חנויות. אותו דבר גם 9 צפרדעים ושרץ אחד. אז שרץ אחד הזה הוא תופס את כל את כל המצב ולא מתבטל ברוב. עכשיו אני אומר, אנחנו מנסים עכשיו לבטל את חמאס, להוציא אותם זה, לעקור אותם מהשורש וזה וזה. כל עוד יש להם קבוע, בטח שיש להם קבוע בהר הבית, הם לא יכולים להתבטל ברוב. לא יכולים להתבטל. יש להם דבר שהוא קבוע. זה מחצה על מחצה דמי.
במקרה שלנו זה ממש מחצה למחצה, הם גם יודעים את זה, הם מרגישים את זה. תקרו את זה, את זה, עדיין אנחנו שם, אם אנחנו שם אנחנו במחצה למחצה. והרב חיבר אותנו עכשיו בימים של השמחה, בין פורים לבין פסח, לעניין הזה שעיקר השמחה של עם ישראל, גם השמחה היא תהיה מסביב זה שאנחנו חוזרים למקום שלנו, ומתארים אותו, הרב רואה איך זה יכול לקרות, כאילו זה יכול לקרות שעם ישראל חוזר באמת למקום, למקום שלו, מנקה, מטהר, ביחד עם מנהיג שלוקח אותנו, ופשוט סוף סוף אנחנו חוזרים בעצם לבטל אותם, אחד, שתיים גם לסמוח, לסמוח במה שהקדוש ברוך הוא העניק לנו, שום דבר אחר, וזה מדהים, כאילו יש לנו המון בארץ ישראל, המון, שום דבר אחר לא יביא אותנו לביטחון עצמי, כי אנחנו תמיד נהיה מחצה על מחצה. כל התיאורים שדיברנו, גם חזקיהו, זה מנהיג שמוביל את העם לתשובה, וגורם, הוא מצליח, בזמן קצר, חלק גדול. בוא נאמר, האירוע הקבוע זה השמחה הזאת. גם דוד מצליח לרומם את העם, לא רק את עצמו. כל השמחה שלו זה שהוא מצליח לרומם את העם, שהעם גם, הוא לא שמח שמחה גדולה שהוא מתנדב. הוא שמח שמחה גדולה שהם מתנדבים. וגם נחמיה. זה מציאות שהם, העם מתרומם. העם מגיע למדרגה גדולה. וגם יונה. יונה זה הדוגמה של הכישלון אולי, אבל זה שוב, אדם אחד שמלא באור השם, שהוא נביא השם, הוא מצליח לסחוף אחריו אנשים שהיו במקום מאוד שפוף ושפל. כל הדוגמאות האלה באות לומר לנו שכל אחד פה בישיבה שעכשיו שומע את הדברים. שומעים? שומעים? אתם פה שומעים? שומעים. אני חושב שאני מדבר לעצמי. שומעים. כן. אז שכל אחד פה, גם בבית, ששומע אותנו עכשיו דרך המצלמה. אנחנו מדברים אליו. כל אחד, אנחנו מדברים פה אליו. זה כל אחד יכול פשוט לרומם לא רק את עצמו במקום שבו הוא נמצא, אלא לרומם את כולם. ולהגיע למדרגות רוחניות פנימיות. כמו שהרב אייל אומר, לא רואים את זה בספר מלאכים, רואים את זה רק בספר דברי הימים, בספר נחמיה, כאילו בספרים הכתובים, מה שנקרא. אבל שם זה כתוב, כתוב הכי ברור שבעולם. ושם אתה רואה שיש פה זה תהליך, שהוא התהליך שבסופו של דבר מצליח להביא גאולה לנו וגאולה לעולם. יהי רצון במהרה בימינו אמן. אמן. אני רק רוצה לסבוד משהו אחד אחרון. בינתיים. זה כבר פעם, לא פעם ראשונה, שנייה, שלישית, אני לא זוכר שאנחנו מתפללים בחול המועד סוכות ופסח למרגלות חומת ירושלים. וזה רק למרגלות חומת ירושלים. תפילה לוקחת איזה 3 שעות, לא יודע כמה, מעלל והריקודים והתפילה וכל הדבר הזה. וכל פעם שאני שומע אנשים שמדברים על מה שהם עמדו וראו את זה, או שהם היו שם, או שהם ראו את זה דרך מהבית בשידור, הם מדברים על דבר אחד. שלהם. על השמחה. על השמחה. עכשיו אני אומר להם, מה, אנחנו צעקנו שם, התפללנו, בכינו, לא ראיתם, מה אתם מהשמחה? אני בכיתי, ענה השם הושיענה. היה זה, אנחנו צעקנו וזה וזה. בסדר, זה גם חלק מהשמחה. אבל בעיקר, בעיקר אומרים, תשמע, לראות אנשים, שעה, שעתיים, שעתיים וחצי, פנים מהירות ושמחות, זה דבר שלא רואים אותו. לא רואים אותו כל כך הרבה זמן, כל כך הרבה אנשים שמחים. זה מעין הדבר הזה שהרב מדבר עליו, שיכול לקרות בלב שלנו. ואז שם יש אור מיוחד, שמחה מיוחדת. ככה יהיה. העובדה שאפשר להפוך את העם לזה, זה אומר שלא הופכים אותו. זה אומר שהשמחה מונחת בתוכו. כן, כן. שהוא מחפש את זה. שהוא מחפש את זה. רק צריך מישהו ידחוף אותו, כמו שדחפו את אסתר. כמו שהיא דוחפת את עם ישראל. זה נמצא בתוכו, הדבורה בתוכו, העוז בתוכו, ההתקהלות בתוכו, האחדות בתוכו. והשמחה. צריך להוציא אותם לכוח על הפועל. נכון. חזקו ואמצו מאוד.